כבר שם שהוא חפץ. שתי נשכות פרקים האלה, שתי נשכות שרופיה והיה. והוא יודע איך הוא מצרק שרופיה, הוא יודע מה זה ייחוד השם. והוא מבין שהדי שתי הפרקים האלה תגיע ליחוד השם, שמורכב משניהם שתי שרופים, והמסקנה היא אחד, השם אחד. והאחד הזה הוא 12, נכון? הוא עושה 12 פרקים, הוא... איך הוא מצייר את זה? כמו שעושה את השיר ארבע בבות. השם הוויה, מי שר זה, אי אפשר לו לקפוץ שרים, שרים את זה, בציבור, כמו שרים. הילדים עם הניבון, אי אפשר לו לקפוץ שמה. בפרט שהמקרה אומר לך, זה עכשיו עולם מהצילות, אתה מרגיש, אתה חש בזה שזה ארבע עולמות. הרי אתה רואה שכל אחד יקבר מה שאני יראה. ושהמקרה הזה, שהמקרה מקריא זה, אפשר לא לבכות ואפשר לא לחוש את המרגיש לעבוד מאוד פער. הניגון מסביר את עצמו, רואים את זה, הרי. כל מי שמע את זה. מרגישים את האצילות? לא, אתה מרגיש ארבע עולמות, אתה מרגיש ארבע עולמות ליטום. בשיר מרגישים את זה. הייתי שם באחרונה. שירות בלבגיה כדי להכניס להם. בא המקרה, והוא אומר לך, זה לא בלבגיה, והוא פה מסביר, אתה מוכרן פה לבד. זה לא, אין מי שמשקיע שם אמרתי, שיש את המקרה הזה, זה אולי בציבור, לעשות איזה ציבור המקרה. אחש את הארבע לא משהו, אבל... לא, הוא גם אומר מוסיף כמה מילים, שהוא אדם מתמודר על עצמו, הוא מראה איך התשובה, הכל הניגון מדבר. זה ניגון בלי מילים, ואין מילים מדברות יותר מהניגון הזה, הוא פשוט מדבר לך. בניגון, זה לא מילים. יש לו כוח לדבר. לתת תוכן, לא רק מרגש, תוכן בניגון ללא מילים, לדבר איתך בניגון. המשנה, דיברו על ויים בשיעור, אתה מבין את המילים האלה כאן, המשנה דרך אמא? דיברו על ויים בשיעור, שור, שור על ויים, עכשיו אני רוצה לשיר, לדבר בשיר או תשיר? למה עכשיו הולך לדבר בשיר או הולך לשיר? הניגון שלהם זה דיבור, הם לא מדברים איתך במילים, הם מנגנים, נכון. ואתה שומע... דיבור זה המחלוקת הזאת. זה יותר מדיבור, זה אפשר. הצד השם שבהם כרגע זה לא מעכב לי הפרט הזה, אולי הוא מוסיף לא מעכב. הצד השם בעיקר הדרשה, הם מדברים איתך ללא דיבור. הוא מדבר איתך, לא מרגש אותך, מדבר איתך. מדבר איתך... זה שפה שצריך להבין אותה. אבל הוא שמע פה ארבע עולמות. זה כל אחד שומע. כשיש מקרה, כשיש מקרה, כי המקרה, לא כל אחד. הרב אומר כל אחד, זה לא כל אחד. זה, אם הקלבסה, אם אני מרגיש, שאני הנמלה, כל אחד, כל יום מרגיש. אם אני כבר מרגיש, אני לא ארגיש. אני רוצה לחיים.